יואו, איזה חלום מוזר היה לי אתמול בלילה. חלמתי שכל מה שאני מבקשת ישר מתגשם. הלוואי שהיה לי תפוח ביד. מה? אבל אמרת תפוח ובעצם התכוונתי לרימון. איזה יופי, זה עובד! הלוואי! הלוואי שהיה לי חמור מחמד. הלוואי שחברה הכי טובה שלי הייתה מוסיפה. עכשיו הלוואי שחבר הטוב הכי שני שלי היה איזה. איזה יופי. עכשיו שיחבקו אותי, עכשיו מספיק. עכשיו, הלוואי שהייתי דג. לפעמים חלומות מתגשמים, לפעמים כשהלב עוד תמים, לפעמים בליל קיץ חמים, לפעמים חלומות מתגשמים. היה ממש נחמד, איזה מזל שלא ביקשתי, שלום עולמי. We will not let you go. Let me-